חברים, אני נידל ריזיק מרימקס פלוס באר שבע. אני מתמחה באזורי השקעה שהם קרובים לאוניברסיטה, שזה שכונות א', ב', ג' וד'. היום אני רוצה להעביר לכם הדרכה בנושא תשואה שנתית לגבי ההון העצמי שלכם. אני אתן לכם שתי אופציות. אופציה ראשונה שאתם לוקחים משכנתה, ואופציה שנייה שאתם לוקחים את כל הקנייה של הנכס דרך הון העצמי, כמה אחוזים יוצאים לכם ואיך לעשות את החישוב הכי נכון. אנחנו נתחיל מטבלה שתראה לנו לצורך העניין שתי דברים. דבר ראשון, עם משכנתה, והאופציה השנייה היא בלי משכנתה. בלי משכנתה, הכוונה היא שאתם לוקחים את כל ההון העצמי שלכם, ואני אתן את הדוגמה, וקונים ממנו את הנכס שלכם, וכמה יוצא לכם אחוז לפי החישוב הזה. אנחנו נצא מנקודת הנחה שעלות הנכס היא 750,000 שקל. בשני המצבים זה 750,000 שקל, זה עלות הנכס. הנכס, עם משכנתה לצורך העניין שאנחנו לוקחים, שזה משכנתה של 50% פה, ופה שזה הון עצמי נטו. השכירות לצורך העניין שאנחנו לוקחים אותה כדוגמה, שזה דירה באלכסנדר ינאי 17-6 ברשותי, שעלות הנכס הוא 750,000 שקלים. השכירות שאתם מקבלים שם בתור משקיעים זה 3,000 שקל נטו. אני אסביר לכם איך אנחנו מחשבים את ההון העצמי שלנו. אם השכירות זה 3,000 שקל, גם פה וגם פה. חישוב כללי לתשואה שנתית, נתחיל עם הבלי משכנתה. אנחנו עושים 3,000 שכירות בחודש כפול 12 חודשים, אנחנו מקבלים 36,000 שקל. את ה-36,000 שקל האלו אנחנו מחלקים בסכום הנכס, שזה 750,000 שקל, אנחנו מקבלים 0.48% תשואה שנתית. זה האחוז תשואה שנתית שלנו מתי שאנחנו שמים את ה-750,000 שקל שלנו כהון עצמי וקונים את הדירה הזאת. עכשיו, אנחנו נעשה חישוב של ה-3,000 שקל, ש50% מהם מהנכס זה במשכנתה. זאת אומרת לצורך העניין, 375,000 שקל הון העצמי, ועוד 375,000 שקל שזה משכנתה. ה-375,000 שקל עליהם אנחנו נשלם סדר גודל של כל 100,000 שקל בחודש משכנתה, זה יוצא בסביבות ה-500 שקל החזר. אז אם יש לנו 375,000 שקל משכנתה, אנחנו נשלם בסביבות סדר גודל של 1,850 שקלים בחודש משכנתה. זאת אומרת כפול 12 חודשים יוצא לנו סדר גודל של 22,500 שקלים לשלם בשנה משכנתה. מזה אנחנו נוריד את ה-36,000 שקל, שאם אנחנו עושים 36 שזה 3 כפול 12, 3,000 שקלים כפול 12 מינוס 22,500, אנחנו נשארים עם 13,500 שקל שנתיים. את זה אנחנו מחלקים שוב במה ששמנו מהכיס שלנו, בהון העצמי, 375,000 שקל. נחלק פה ב-375,000 שקל, ואנחנו נקבל פה תשואה שנתית של 0.36% שנתי. זה שתי המצבים, עם משכנתה ובלי משכנתה. בלי משכנתה הנכס שהעלות שלו היא כזאת, זה 0.48%, ושאנחנו כן לוקחים 50% משכנתה, זה האחוז התשואה השנתית שלנו. תודה רבה חברים ויום טוב.